איך אני יודעת שהילד שלי זקוק לאבחון דידקטי? כשלא מאבחנים ילד, יש לזה השלכות, בין אם זה לימודיות ובין אם זה רגשיות. בלימודי יש פערי לימוד, יש קושי, יש אי הבנה ויש פערים שנוצרים כי אין בעצם התמודדות וטיפול. בהיבט הרגשי, יש קושי, יש חוסר ביטחון, יש בעיה חברתית לעתים. שני האירועים האלה בעצם יוצרים תסכול גם אצל ההורים, אבל גם אצל הילד. זה בדרך כלל מתחיל בגן. שהגננת מזהה שהוא מעדיף יותר לשחק בחול ופחות לשבת במפגש, או פחות להתעסק בדברים הקטנים, בלגו או בריכוז. זה ממשיך במעברים. כשאת עוברת לכיתה א', אז יש לפעמים קושי במעברים. זה ממשיך בפערי למידה, ביחסית לבני גילו. פערי למידה זה אומר שאם כל הכיתה הגיעה כבר לשלב שהם קוראים בשטף, והילד שלי לא, אופה, זה צריך להדליק לי נורה אדומה. ויסות החושי, שהילד למשל לא יכול לגעת בחול, או הטיקט מפריע לו בחולצה, ויש פה איזשהו משהו שצריך לבדוק אותו. מניסיון אישי, אנחנו ההורים מכירים את הילדים שלנו הכי טוב. ואם משהו מרגיש לנו לא בסדר, אז צריך לבדוק את זה.